זה בסדר המרווחים שם? כן. השעה 12:26. אחי, אל תגיד שעת, זה בסדר? ככה. כן. רק תסבר תחזור. תתלבש, אני פה שעה. טוב. אז מתי אתה מגיע? שעה, ב-1:30. אוקיי. 12:30. טלפון שלך? וואי, וואלה, בוא, מה איך אתה יושב? מה? לקחתי את כל הדברים? איפה השקית ההיא? איפה היא? שמתי אותה פה מאחורה. איפה מאחורה? לא טוב. שלום, השעה כבר 1. אני עכשיו בחניון התת-קרקעי של קסיופיה. התקשרתי להם, הם אמרו לי לחכות פה שהם יבואו לקחת את השתייה והם לא באים, אני לא יודע למה. טלפון. הלו? כן אלון, מה קורה? לא, הם אמרו לי פה לחכות, אני מחכה להם ואני לא יודע, הם לא באים לקחת את זה. כן, כן, היי. בסדר, אני אלברטה בריגמן שלכם, קצר. עוד מעט אני מתחיל להכין כל הבשרים בשבילכם, פרקיות משופרות, אנטריקוט, סינטו, הכל. מזל טוב. זה החדר חתן כלה, כל הדברים, מוצר החפה של שמידוב. יפה מאוד. אוקיי, השעה 1:40, אנחנו באוטו. אל תגיד את השעה, תגיד יש שעה בבקשה. אני נוסע. השעה 2:40. אוקיי. אז בסדר, ביי. אנחנו עכשיו בחניון בדיזינגוף. מה אמרה? עולים למדרכה של ה-AMPM. פה. אז צריך לעשות יוטרן. אני יודע, אבל זה קו לבן, אי אפשר, אנחנו לא נעשה. אז אתה, מה שאתה תעשה... אז לא, יש עוד זמן, בוא נראה איך אנחנו נעשה את זה, אנחנו שנוכל להחליף צד. תודה לאלה גוף שומע, אתה יודע, עוד שנייה, אבל תראה, נכבד. נתק, אני אומר לגידי תשאר פה, אני חושב שזה בשום מקום. ידעתי שזה ייקח מלא זמן. ואז היינו בלחץ, אז פספסנו את זה. אין לך פה ימינה או שמאלה, גידי? זה שניהם... לא, זה ישר. יש לי ימינה, אבל... תיקח ימינה. לא, גם זה הימינה זה ציבורי. אתה בטוח? כן, כן. לא, כי אני רואה... אוקיי, עכשיו השעה 3:15 ואנחנו בפארק הירקון בנמל, מתכוננים לצילומים. עכשיו השעה 5:15, אנחנו בנמל. אלון ומיכל מצטלמים. זה איש הוידאו, איש הסטילס והתאורה.
השעה עכשיו 5:50. אנחנו בצפון תל אביב, הלכנו לסדר את האיפור של מיכל. עכשיו אלון מוודא את מזג האוויר בקסיופיה. אנחנו מחכים למיכל. אנחנו נביא לך שרטים של מים, אל תדאגי. שאין אותו, הוא עוד לא מוכן. לא, בטח שהוא יהיה מוכן. הוא אמר שאוכלים הוא עוד לא מוכן. השעה 6:20 ואנחנו עכשיו בדרך וואי, זה סרט דוקומנטרי. לאולם. מלא. היי שמע! מה קורה? שם ישמע! תגיד לנו מזל טוב! חליפות? נצלם בווידאו, אנחנו עכשיו 6:30. אנחנו בדרך עולים לחומה ראשונה. עכשיו הכנתי את עצמי יש לי פה לעלות. ימינה. לא. מה זה? זה פה. אבל אל תגיעי עם האצבע, כי עם האצבע שלי אתה רוצה גידי? מה? תעשי קצת, כן. רוצה? בסדר. יאללה בואו נראה לך איפה. לא התחתנו אבל זו קטנה. עדיין אפשר. סוף? יאללה. לחיים, בעיניים. שתישבר הכוס.